אנחנו מגיעים אל היצירה האחרונה, הטור דה פורס האחרון, הסונטה אופוס 111 של בטהובן. מכלול הסונטות של בטהובן יצרו כזה צל עצום על המלחינים שבאו אחריו, שהם לא יכולים לדמיין בכלל כיצד הם יכתבו סימפוניות וסונטות. המזל הגדול שלהם היה שבקצה השני של העיר מבטהובן חי שוברט. ושוברט כתב בצורה אחרת, הרבה פחות מחייבת, הרבה יותר קלה להזדהות, והוא זה שנתן למלחינים כמו שומן וברמס את היכולת להמשיך מבטהובן הלאה. הסונטה אופוס 111, השלישית שנכתבה באותה קולקציה, היא בו זמנית הקונסרבטיבית שבהן ופורצת הדרך שבהן. הפרק הראשון יזכיר לכם גרסה קצת יותר כועסת ומהירה של הפרק הראשון של הסונטה הפתטית. הוא גם כן מתחיל במבוא איתי, מאוד מאוד משמעותי, מאוד גדול. במהלך המבוא הזה אנחנו מתוודעים לנושא שיהיה הנושא שכל כך, כל כך תופס את שימת ליבו של בטהובן. ארבעה צלילים. רק שבמקרה הזה, ארבעת הצלילים... ועם המוטיב הקטן הזה הוא שיחק כמעט כל חייו, עד שסוף סוף בסונטה האחרונה הוא מצא את הדרך הנכונה להשתמש בו. זה הפרק בצורת סונטה הכי סטנדרטי משלושת הסונטות. יש לנו נושא ראשון, יש לנו נושא שני. למעשה, אנחנו לא כל כך נרגיש שמדובר בבטהובן מאוחר. יש תזכורת קטנה, קטנה לפוגה באמצע, נעלמת תוך רגע. אבל זה מפני שהוא מכין את הקרקע לפרק השני. האריאטה עם הווריאציות. שזה פרק שמתחיל את הרעיון של וריאציות בצורה מאוד מאוד קונבנציונלית. לאט לאט מאיץ את הערכים של הנושא, עד שבסופו של דבר מגיע לאיזשהו קליימקס מאוד וירטואוזי, ולאחר מכן יש תהליך שהדרך הכי טובה להגדיר אותו זה הזדקחות. הזדקחות של הנושא, והוא מתחיל לחפש מצלולים חדשים ודרכים חדשות לחקור את הנושא הזה, עד שבסופו של דבר הכל נעלם לתוך השמיים. יש דבר מאוד מאוד מעניין. הנושא מבוסס על קצב צולע, צליל ארוך וצליל קצר. צליל ארוך וצליל קצר, יש להם היסטוריה מאוד מאוד מעניינת. ראשית כל, משקלים בשירה יוונית, זה בטוח. אבל מעבר לזה, צליל ארוך וצליל קצר זה הדרך שבה בג'אז, בדרך כלל מתאים את הקצב, קוראים לזה סווינג. במקום לנגן צלילים שהם צלילים שווים, בצורה כזו. ואפילו הם כותבים את זה שווה, אבל אמורים לנגן את זה לא שווה. למה זה מעניין? כי הדרך שבה בטהובן מבלה את החלק הראשון של הווריאציות, זה עם הרעיון הזה. כל פעם ציל ארוך וציל קצר. הווריאציה הראשונה, ארוך קצר, ארוך קצר, ארוך קצר.
הווריאציה השנייה לוקחת את הרעיון הזה וקצת דוחפת אותו קדימה. עדיין ציל ארוך וציל קצר, אבל פשוט יותר מהר. אז קורה דבר שאתם לא תאמינו. לא בטובה, נכון? זה נשמע כמו סנטרן ג'אז של תחילת המאה ה-20. למה? כי ג'אז הגיע עם הסווינג שלו בדיוק לאותו מקום שבטהובן הגיע עם הרעיון האינטלקטואלי של ארוך וקצר. סווינג בג'אז מגיע מטקסט, מתנועה, בסופו של דבר מגיע למצב הזה של נגינה כזו. אצל בטהובן זה היה רעיון פילוסופי שהוא הלך איתו עד הסוף, ואיפה זה נפגש? במקום שבו קהל בתחילת המאה ה-21 ששומע את הווריאציה הזו, שואל את עצמו, מה פתאום בטהובן כותב ג'אז? אתם צריכים לזכור שמדובר על 100 שנה לפני שמישהו בכלל חלם על הרעיון הזה. אז זה פשוט להסביר לכם את הרגע המוזר שיהיה לכם בזה. זה לטעמי אומנם מצד אחד בשעשע ומצד שני קצת חבל שלקהל מודרני יש את הדגל הזה שצץ לו פתאום באמצע היצירה המופלאה הזו שגורם לו להרגיש שמשהו לא שייך. וזה דבר שלמי ששמע את זה בתקופתו של בטהובן, לא הפריע בכלל. נורא חבל שאני אנתח את הפרק הזה בשבילכם ואספר לכם עליו, כשתומאס מן עשה את זה כל כך יפה. בדוקטור פאוסטוס של תומאס מן, הגיבור שעליו מסופר הוא המלחין אדריאן לברקין. לאדריאן לברקין יש מורה לפסנתר. המורה הראשון שלו לפסנתר, ששמו קרצ'מר. אותו קרצ'מר נותן הרצאות מוספרות, לא בלתי דומות למה שקורה כאן כרגע, והוא אוהב במיוחד לדבר על סונטות של בטהובן, ותומאס מן מביא לנו תיעוד של הדרך שבה הוא מנתח את הסונטה האחרונה, כשהמטרה היא לענות לשאלה למה לסונטה הזו יש רק 2 פרקים ולא יותר. אנחנו כבר נתקלנו בסונטות בשני פרקים אצל בטהובן, אף פעם זה לא היה מאמר בסדר גודל כזה שהוא עוד המאמר המסכם שלו על סונטות לפסנתר. אני לא יכול לקרוא לכם את הכל, אין לנו זמן. אני כן ממליץ לכם מאוד לקרוא את זה, זה די בהתחלה בעמוד 50 ומשהו בספר, ואני אדבר על הדרך שבה קרצ'מר מנתח את הפרק השני, את הנושא והווריאציות. אז הנה מילותיו של תומאס מן. נושא אריאטה, שנועד להרפתקות ולתהפוכות גורל, אף שבתמימותו האידילית אינו נראה כאילו נוצר לאלה, מגיע תכף לכך ומתבשר ב-16 תיבות שניתן לתמצד אותן למוטיב המופיע בסוף מחציתו השנייה, מעין שוואה ממעמקי הנפש, 3 צלילים בסך הכל, 1/16 ¼ שניתן לקצור אותן, למשל כך, תחלת רום, כאן המתרגם ניסה להכניס דברים. וזה הכל. מה שקורה עתה לאמירה הנוגה הזו, למבע הנוגה הזה מבחינה ריתמית, הרמונית, קונטרפונקטית, במה מברך אותה יוצרה ולאיזו כללה הוא דן אותה? לאילו לילות שחור ונגוהות אורה, לאילו ספרות על גביש, היכן שצינה ויקוד, רוגע והתפעמות הנפש, אחד הם, הוא משפילה ומרוממה. על כל זה אפשר לומר, הוא ספק כביר, ספק מופלא, זר ונעדר עד בלי גבול, בלא לכנותו על ידי כך בשם, מכיוון שלמעשה הוא נעדר שם. וקרצ'מר, בידיים עמלות, ניגן למעננו את כל התהפוכות האדירות הללו, תוך שהוא מלווה אותן בשירה נמרצת ביותר, דים דדה, שהיה קוטעה בצעקות, הנה שרשרת הטרילים, אגב, שרשרת מאוד רצינית של טרילים, יש שם, שאג. מליצות האיתורים והקדנצות, אתם שומעים את הקונבנציה שהושארה במקומה? כאן השפה,
אינה מנוקט עוד מן המליצות, אלא המליצות מאצטלת כפיפותו לסובייקטיבי. אצטלת האומנות מושלכת בסופו של דבר, האומנות משליחה מעליה תמיד את אצטלת האומנות. זה פשוט מדבר תוך כדי נגינה. דין דדה, שימו איך כאן המלודיה נכנעת לכוח הצנטריפוגלי של האקורדים. היא נעשית סטטית, נעשית מונוטונית. פעמיים רה, שלוש פעמים רה, אחד אחרי השני האקורדים עושים את זה. דים דדה. עכשיו שימו לב למה שקורה כאן. היה קשה ביותר להקשיב לשאגותיו ובו בזמן לעקוב אחרי המוזיקה המורכבת מעין כמותה, שלתוכה הרעימו. כולנו התאמצנו לעשות זאת, מתאים עצמנו לפנים, כפותינו תחובות בין ברכינו, מסיעים את עינינו מידיו אל פיו ומפיו אל ידיו חליפות. הדבר המייחד פרק זה הוא המרווח הרחב בין הבס לדיסקנט, בין יד ימין ויד שמאל, ומגיע רגע מצב קיצוני מכל שהמוטיב המסכן כמו מרחף בו ערירי ונעזב על פני תהום פעורה עמוקה כמצולה. המקום אגב נשמע ככה. רצף של סגיבות חיווריינית שעד מהרה מצטרפת אחריה מעין הצטנפות, התגמדות נחרדת, בעתה נפחדת, כאילו על כך שדבר אשר כזה עשוי היה לקרות. אלא שלפני הסוף קורה עוד הרבה. ואולם, מי שמגיע הסוף, ובעצם הגיעו, הרי בעקבות מידה קדושה כזאת של זעם עצור, נחישות דעת ולהט קודח, מגיע דבר מה בלתי צפוי לחלוטין ומרטיט לב בטובו ובנדיבותו. במוטיב ידוע התהפוכות, המזמן עצמו לפרידה, ובעצמו נהפך, אגב כך, כל כולו לפרידה, לקריאה ולנפנוף של פרידה. ברי סולרי הזה מתרחשת תמורה קלה, הוא זוכה להרחבה מלודית קטנה. בעקבות דו של פתיחה, מתווסף לו דו דיאז לפני הרי, כך ששוב אינו קוצב תחלת רום, אלא הועת תחלת רום. והדודיאז הנוסף הזה הוא המעשה המרטיט ביותר, המנחם ביותר והנוגע והמפייס ביותר עלי אדמות. מדובר ממש ברגעים האחרונים של הפרק. כשהוא לוקח את הרעיון הזה, ופתאום אתם תשמעו, זה אותו דודיאז שעליו הוא מדבר. לרגע אחד בטובן זונח את המוטיביות הנוקשה שלו ומחליט פשוט ללטף אותנו. משול הוא ללטיפה מבינה ואוהבת על פני השיער, על פני הלחי, למבט אחרון עמוק ומחריש אל תוך העין. הוא מברך את האובייקט, את התצורה המיוסרת נוראות באנושיות סוחפת. מגישה לפרידה, לפרידת עולם בחזור עקות אל ליבו של המאזין, עד שדמעות מציפות את עיניו. שכח עכשיו האיסורים, הוא אומר. מה אדיר היה האל בקרבנו. הכל היה רק חלום. שמור לי אהבתך. ואז הוא חדל. טריולות נוקשות, מהירות, חשות בהולות לאיזושהי סיומת שהייתה יכולה למעול יצירות רבות אחרות. קרצ'מר לא חזר עוד אחרי כן מאצל הפסנתר לדוכן המרצה. הוא נשאר יושב על כיסאו המסתובב, פניו אלינו, באותה יציבה שגם אנו היינו נתונים בה, גופו נוטה לפנים, ידיו בין ברכיו, ובשבתו כך חתם במילים ספורות את הרצאתו בשאלה מדוע לא חיבר בטהובן פרק שלישי לאופוס 111. אין לנו אלא לשמוע את היצירה, אמר, ונוכל להשיב על השאלה בעצמנו. פרק שלישי? גישה חדשה אחרי הפרידה הזו? שיבה אחרי ההינתקות הזאת? אי אפשר. הנה קרה בסונאטה הבאה על סיומה בפרק השני, הכביר, הגיע לסוף שממנו אין חזרה. ובאומרו הסונאטה, אין כוונתו לזו האחת בדומינו לבדה, כוונתו לסונטה בכלל, כסוג של יצירה, כתבנית אומנותית מסורתית. היא עצמה מסתיימת כאן, מגיעה לסוף, היא מילאה את החליטה, הגיעה לתעודתה, שאין דבר עוד מעבר לה, היא מבטלת ומחלה את עצמה, היא נפרדת. נפנוף הפרידה של מוטיב הרי סול סול, בקבלו נחמה מלודית מידי הדודי אז, פרידה היא גם במובן הזה, פרידה נשגבה כיצירה עצמה, הפרידה
מן הסונטה. אי אפשר היה לכתוב ניתוח יותר טוב של הפרק הזה. אז אני לא מנסה בכלל. בשלב הזה אני רק חייב לבקש דבר אחד, את הרינגטונים בין הפרק הראשון לפרק השני להעביר מדו מינור לדו מז'ור, בדיוק כמו שקורה בין הפרקים. נשמע את הסונטה אופוס 111.